הוא היה עשיר גדול, הוא מספר לחבר שלו שיש לו צרות ואיסורים שהוא לא יכול למנות אותם. מאשתו, מהילדים, מחלות, בר מינן, כל המחלה שעשה נמצאים על המוח שלו. אומר, מה שווה כל הכסף? הייתי אצל כל הרופאים, אמר לו, תגיד לי, היית אצל החפץ חיים? אמר לו, מה זה, זה רופא גדול? הוא אומר, לא, זה רב. מה רב יעשה לי אתם, השטויות שלך? אמר לו, אח שלי, זה הצדיק הכי גדול בדור, לך אליו. תפסיק בבל תמה, אל תלך, תמות, מה אתה רוצה ממני? טוב, אני אלך, איך הוא גר? הוא אומר, ברדין, עיירה, בליטה, ברוסיה, נלך שמה. שמה חבילת חיים לך. הלך, הגיע, הוא חשב שהוא יראה איזה מגדל בבל שגר שם איזה מיליונר, הוא רואה איזה מקטע, נכנס לחפץ חיים, שלום, אתה רב ישראל מרקיר, כן, שלום עליך, ברוך הבא. עוד הרב, אני יכול לשאול אותך משהו, כן. גולל בפניו את הסיפור שלו, אומר לו, אני שמעתי שאתה הרב הכי גדול, נכון? אתה הכי גדול, נכון? הוא אומר לו, יש מישהו יותר גדול ממני, אומר לו, מי זה? אומר לו, זה שבת, יותר גדול ממני. אומר לו, אתה מחלל שבת, יש לך בתי חרושת שעובדים בשבת, ואתה רוצה שיהיה לך טוב? תפסיק לחלל שבת! שבת היא מלזעוק ורפואה, איך כתוב שם? משה ידבר, והאלוהים יעננו בקול. משה ידבר. מה זה משה ידבר? משה ראשי תיבות שבת היא מלזעוק. והאלוהים יעננו בקול, בקול ראשי תיבות ורפואה, קרובה לבוא. אם אתה תשמור שבת, והשבת לא תזעק עליך שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. לא, הרב, יש לי מפעלים, יש לי זה, אני לא יכול לסגור. מה אני אעשה? לא, מה זה מה אתה עושה? תסגור. עד וחיים, תהיה לך ברכה. מה אני אפסיד? לא תפסיד כלום. שבת זה ברכה. הוא חושב, חושב, אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע מה? עוד 3 שבועות, זה בדיוק סוף שנה. תרשה לי 3 שבועות להמשיך, ועוד 3 שבועות אני אפסיק. חפץ חיים התחיל לבכות. בכה, בכה. תגיד לי, אתה אומר לי לבטש על 3 שבתות, כי 3 שבתות הם שלי? מה, אני בא לבית על שבת? תן לי 3, תן לי 2. אני לא יכול לתת לך גם דקה אחרי שנכנסה שבת, כי זה לא שלי. והחפץ חיים בוכה, בוכה. עכשיו הוא גם התחיל לבכות. כבוד הרב, לא יודע לי שבת כזאת חמורה, שאני גורם לך לבכות, אני מבקש סליחה, אני אתחיל לשמור מהשבת הזאת. רבותו, היהודי הזה סגר את שערי הבתי חרושת שלו. חזר לחפץ חיים וכל משפחתו חזרו לעברי. כולם חזרו למקומם. בכלל ידוע לחפץ חיים שכל מי שהיה בא אליו לקבל ברכה, ידוע חפץ חיים, רבי ישראל מאיר כהן מרדין, אצלו שבת קודש זה היה, אצל כולנו, אבל אצלו זה היה דבר שהיה מדבר עליו בלי סוף.